שלום לכולם, שמי תום. היום אני רוצה להראות לכם איך אני משחק במשחק PES 2013. אני באמת, זה נכון שזה נראה לא אפשרי, אבל הורדתי דמו. זה מכניס אותך לכמה אתרים ובסוף אתה מצליח להוריד את הדמו. אני הורדתי אותו בגרמנית, למרות שזה לא כל כך מפריע. אני אראה לכם איך אני משחק, זה משחק מאוד מאוד כיף. אז בואו אני אראה לכם איך אני משחק. ובאמת, אל תחשבו שזה PES 2012, כי אתם תראו עכשיו שזה PES 2013. הנה, אתם רואים שזה החליפה החדשה של רונלדו. הנה, אני מצביע עליה, והכדור, וגם כתוב כאן PES 2013. אז בואו נתחיל במשחק. ככה זה נראה. זה ממש משחק טוב. יש לך גם את קופה אמריקה, אבל אני אבחר את הנבחרות. בדמו יש לך 4 נבחרות, אז בינתיים בוא נבחר את איטלי נגד אנגליה. אוקיי, בוא נמשיך. הנה, בואו אני אעביר לכם את זה. זה גם משחק מאוד מאוד טוב. והנה אתם רואים, אני גם לא עובד עליכם, רואים שזה גם יותר טוב, רואים שכאן, עוד מעט אני אצביע לכם, אתם רואים כאן שבצד, רק שנייה, הנה כאן בצד אתם רואים למעלה שכתוב משהו, שזה ממש שונה מפס 2012, זה משחק ממש ממש טוב, אני באמת ממליץ לכם עליו. תורידו את הדמו, כי הוא יוצא ב-27 בספטמבר, הייתי בשוק שראיתי שיש דמו. הנה פיארו בועט. וזה בחוץ. החברה PES השנה ממש ממש התאמצה ועשתה אחלה משחק. אם אני מאוד מאוד התרשמתי ממנו, גם אתם מאוד התרשמו, תאמינו לי. גם הרזולוציה כאן מאוד טובה. גם ב-2012 היה, אבל גם כאן יש רזולוציה טובה מאוד. הרבה יותר טובה. במיוחד תקנו את זה לסוני פלייסטיישן 3 ולאיקסבוקס 360, כמובן למישהו יש. אבל אם אתם רוצים לראות את הדמו והכל, אז אתם יכולים להוריד את הדמו למחשב. אם יש לכם שלט, אתם יכולים לשחק כמו במחשב כמו בסוני. שלט למחשב כמו. כמעט גול, בופון הודף את זה ברגע האחרון. הלוואי כבר שהגיע 2014, כבר בא לי לראות איך יצא המונדיאל, למרות שאז היא כבר איזה רצה ממש טובה. לוקח את זה והוא מוסר לדירוסי. דירוסי. בלוטלי מגיע, בלוטלי מתקרב לשער ומפגיע גול. גול מדהים של בלוטלי. אז עכשיו בואו נראה. אז זהו, זה הסוף, להתראות. אני, אם אתם רוצים לראות סרטים שלי וההמלצות שלי, זה באתר. Tom the PC Gamer. להתראות!